מוקדש לעליית יהודי תימן החדשה, שרק עכשיו נחתו, ואני פה רוקד עם חיה שהיא אחיותיי בנות תימן היפה, ואנחנו נסענו את הריקוד בזוגות. נא לשים לב לכיווני מעגל, אנחנו הזוג היחידי, ושימו לב לכיווני מעגל, בבקשה להצטרף. הריקוד מתחיל עם פנים על קו המעגל, צעד תימני בימין, הבת נכנסת בשמאל. פה יש שהייה 2, 3, 4 ו-5, 6, הבחורה מסתובבת עם דילוג 2, 3 וחוזר אותו דבר פנימה לקו המעגל לפנימה למרכז המעגל 2, הבת נכנסת 3, שהייה 2 וסיבוב וחוץ למעגל צעד תימני 1 והשני, השלישי והרביעי אנחנו מסתובבים לקו המעגל פה יש צעד מורכב שמתחיל בכפילות עם תנועה במקום 1 2, צעד תימני רגיל, ואחד, שתיים, אותו דבר עם דילום, 1, 2, 3, גו, 1, צרידה מצד, חוזר, ימין, 2, 3, 4, ושמאל, 2, 3, 4, דילום, 2, 3, גו, ימין, 2, 3, 4, ופה מתחקים גב אל גב עם בת זוג חדשה על קו המעגל, פנים אל פנים, שתי צעדות תימניות, עכשיו חוזרים, חזרה לבת הזוג, 3, 4, צעד תימני מצד לצד, פה מתרחקים אחורה 2, 3, הבת מסתובבת עם קו המעגל וממשיכים להתקדמות שתי צעדות תימניות, והבת מסתובבת מסביב לגבר, חוזרת לצד הפנים המעגל, הבן עושה אותו דבר, התקדמות קו המעגל, שתי צעדות תימניות, והריקוד מתחיל מהתחלה.